טוב, שמי הראל כהן, תושב שכונת האולפנה, משמש גם כדובר שלה בימים האלו. המצב שאנחנו נמצאים בו כיום, אפשר להגיד האומה כולה, בארץ ובעולם, הוא מצב מביך מאוד, מכיוון שמדובר כאן באנשים הכי טובים שיש לאומה הזאת, שהיו לאומה הזאת, מדובר באנשים, הלוחמים של צה"ל, קצינים של צה"ל, אנשי רוח, אנשי מעשה, אנשים מלח הארץ, ואני חושב שאין מחלוקת על כך בכל מקום. אנחנו בתקופה הזאת, בחצי שנה האחרונה במיוחד, עוברים איסורים שלא מגיעים לנו על ידי ממשלת ישראל, בין אם זה ברצונה, בין אם זה שלא ברצונה, אבל בסופו של דבר האחריות היא של הממשלה. האנשים האלו שכאן באו והתיישבו כאן בתום לב, וחשוב שאזרחי מדינת ישראל ידעו שאנשים שיושבים פה בשכונה הם כבכל שכונה אחרת ברחבי הארץ, שקיבלו מענקים ותמריצים של זוגות צעירים, דרך אגב מממשלת אהוד ברק בשנת 99, והאנשים האלו פתאום יום אחד קוראים בעיתון שיש גזרה על השכונה שלהם שרוצים להרוס להם את הבית. מאז הגענו למצב שאנחנו עכשיו יודעים, כשבדרך ראש הממשלה מבטיח לנו שהבתים שלנו הם הבתים הכי מובטחים, לא כל אחד ראש הממשלה ערב לו לבתים שהם לא יהרסו, באומרו שזה גזרה שהציבור לא יכול לעמוד בה, אבל פתאום משהו השתנה, וראש הממשלה לא עזר חיל ולא עזר אומץ מול פקידים קטנים, שוליים, פוליטיים, עכשוויסטים שיש להם אידיאולוגיות משלהם. ולצערנו הרב, ממשלת נתניהו, בוגי יעלון, הרשקוביץ, כעת מתנכלת לנו ורוצה להחריב את בתינו. ועל הדברים האלה אין סליחה וכפרה, לא על מה שעברנו, לא על מה שאנחנו עוברים ובוודאי לא על מה שנעבור. אנחנו קוראים בקריאה של הרגע האחרון לראש ממשלת ישראל בנימין נתניהו, שידיו רב לו גם בלבנות את הארץ הזאת, וגם בלהבטיח שהוא ישמור עליה, אבל לצערנו הרב בשעת מבחן הוא לא עומד בהבטחות שהוא מבטיח לעם כולו. ולדבר הזה, כמו שאמרנו, אין סליחה וכפרה. המעשה הזה של גירוש אנשים על ידי 3,000 אנשים לובשי מדים שחורים וכחולים, על כל הקונוטציות המשתמעות מכך וכל מה שזה מזכיר לנו, הוא מעשה ברוטלי, אכזרי, שירשם לדיראון עולם בהיסטוריה של העם היהודי ושל מדינת ישראל, כמובן של ההתיישבות ביהודה ושומרון. הגדירו את המעשים האלה כמעשי נבלה, אם אני אצטט את השר בוגי יעלון, מעשי עוול, אם אני אצטט את חתן פרס ישראל הרב דרוקמן, ואסון, כמו שאמר פרופסור אומן, חתן פרס נובל. אנחנו שוב קוראים לממשלת ישראל להיות קשובה למה שמרגיש עם ישראל בכל מקום, בכל הקהילות, בכל בתי הכנסת בארץ ובעולם. כל מי שנכנס רואה על הדלתות תפילה לשלום שכונת האולפנה, רואה דברים שרואים במצבים שהיינו בגלות, ולכך צריך לשים סוף. וראש הממשלה, והאחריות היא שלו, למרות שהשרים שלו לצערנו הרב משתפים עם זה פעולה, צריכים להתעשת ולהחליט שהדבר הזה לא יקום ולא יהיה. לא יעמדו 3,000 אנשים שמדינת ישראל ימנע אותם, מיטב בנינו, בשביל להילחם באויב ובפשיעה, ולהוציא ילדים קטנים מהמיטות שלהם על לא עוול בכפם. הם לא עשו דבר לאיש. שקר לומר שהקרקע פה היא קרקע פרטית, זה לא הוכח מעולם בבית משפט. מעט מאזרחי ישראל יודעים שבג"ץ לא מכריע מעמד של קרקע. בג"ץ קיבל ממדינת ישראל עמדה שקרית, כמו שאמר השר בוגי יעלון, שמדובר כאן בקרקע פרטית, ולא היא, זה לא הוכח עדיין לבית משפט מחוזי. ומה שקורה פה יכול לקרות לכל אזרח במדינת ישראל שקיבל משכנתה על הבית שלו, יום אחד פתאום בית המשפט, הבג"ץ, בגלל שאמרה הפרקליטות, מחליט להרוס את השכונה. והדבר הזה צריך לשים לו סוף, ואנחנו שוב בפעם האחרונה מבקשים, דורשים, מתחננים לראש הממשלה למנוע את האסון, את העוול הנורא שעומד לפתחנו.
ראש המועצה משה רוזנבוים, בבקשה.